עצמך, אתה בסך הכל ניגש ליוטיוב הקרוב, מסתכל על אריה ויודע מה אתה צריך לסדר בבית. אסור לצבוע בהתזה. תסתכל. שהצבע מדבר לתוך הפתרונות. תשימי לב, ההבדל זה כמו אפייה. תחשבי שזה קמח, נכון? הנה, תראו, זה קמח לבן. האמת זה נראה לי כמו טחינה. גם טעים, אפשר לטעום. בוא נראה לי טעם. לקחת האצבע, תעשי ככה. עם האצבע. למה עם האצבע? עם האצבע. מה, אין לכם מכשירים? לא, לא, באהבה. אין ג'אבקה? לא, לא, באהבה, שימי לב. אין לך אקדח כזה שעושים? לא, באהבה. זה העצלנים. העצלנים שעוד לא רוצים להידבק מהקורונה, עושים עם אקדח. אחוז הגירושים הולך לעלות פלאים. מצד שני, אחוז הלידות הולך להיות כאילו מטורף. אוי, איפה בבום פסיכי. סוף סוף, אתה יודע. מה אנשים יעשו? זה גם מבחינת נידה, זה בול בזמן. הרגע, אני גם לבידוד. יאללה, קח אותי לבידוד עכשיו ומצדק. יאללה, חברים, אנחנו... איפה אתם גרים שמתמודד ביחד?